Tô mais show, lá vi eu me chutando. Banane. אני יכול להביא מישהו גרמני, שחקן על. אבין מה שטו. טוב, הוא לא עונה. בוטל פאס, אחי. אה, לא שמים את זה הרבה. מי זה? מי הזמין אותו? אף אחד לא הזמין אותי? מי הזמין אותו? אף אחד לא הזמין. בוא תעשה את זה. ללכת? לא, מעפיק. לא, לא, בוא כנס, כפר עליך, בוא כנס. יאללה, תתחיל. בדיוק לוי יצא. יפה. את הרעיון. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AO. You know how to telephone my boy. Got money, I have to. איך, עלית לישון, קמת עכשיו, אחי, הלוואי אם הייתי קם עכשיו. מה, אחי, אני הולך לישון, מה זה מאוחר? תן לי להחליף לך, אחי. תראה לי שעכשיו עוד נגד של בחדר. מה, גליל? לא גליל, השני, אין פה. לא, לא, אמרתי, לא, איי... מרטן? לא, לא, לא. טק תשע, מה? לא, הוא מה-AK, אבל הוא כאילו אחר. זה בטוח לא קרי, כי הוא עשו לו פאץ, אחי. גליל? לא, הוא נהיה כמו AK, הוא פאקינג כמו AK פשוט. אז זה גליל, אחי. Battle Royale! Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. אז אחי, שמעתי, הוא גם חזר בענק, בכיסטון האחרון, אחי, של בויה. משתמש בו הכי בבטורה, טוב ב-MP5. יפה שאתה רואה סרטון של בויה, אחי, בויה ממש טוב. אני עולה עליו, אחי, הוא באמת, הוא נתן לי את החשק לחשק לסרט. Your primary objective is to kill them all. כיפה נהנה. אין פה? מסתכלת מדי שיהיו פה אנשים. יש כסף. אני בטח הכסף שלי לא בעשר שם. בא אליך? יש מותי? יאללה. אני לא יכול למה או למישהו עוד כסף? הנה נשאר הכסף ככה, אני בטוח. הנה, יש. תקנה איזה. אין לו בוקס. Spare ammo if you need it. Tag an item. ו...
טוב, אני עכשיו משתמש עם הנשק הזה. וואו, כמה זמן לוקח לו להיכנס לכוונת עם ה... באמת שהבאסה ב-AK שזה גם, הוא יכול להיכנס. כסף, כסף, מתפתף. אין פה אף אחד, אין פה אף אחד. יש פה דסאדס? כן. יאללה, חפשו אותי בפריזון. חפשו אותי בפריזון. Recon overflight inbound. UAV entering the AO. צ'ופה, צ'ופה. Enemy helo. Marking target location. Yeah, דברו איתי שאתם למעלה, אני גם, אני אעלה בדיוק כאילו מהחבל. אנחנו למעלה. אני עולה מהחבל. בוא נה, איפה כל האנשים? Stand by for corners. לא יודעים, חדו. Be advised, UAV is being off you. Gas is inbound. נראה לי הם למטה, אחי. אני הולך לחרבו לעזור לסתיו. מי זה, אתם מכירים אותו? כן, כן, אחי. אוו, ג'יז! אחד בדאון. הוא היה פה לבד, הוא לא יכול להבין אותו כבד. 45 מטר. 2, לא? כמה הם? 2, כן. וואו, אחי, היה מיין. Loadout drop headed your way. מי בחוץ? נראה לי מי באולם. שיט! יאללה, בוא נעלה. עליתי. נייס, מאור, מה זה הנשק הזה? אחי, זה עוד סטיישן, אני אמרתי לך, אחי, תשתמש בו. זה לא נזמן זונה, אחי. That's a kill. Hot. בוא נה, כבר אין סטיישן במגדל. מישהו פה מאחורה. מישהו פה איתנו לגב. לא, הרגת אותו רגע? Marking target location. מה זה, איפה אתה, מאור? אה, בפנים, אחי. מאחוריך. אין לי את השקים שלי, את ה... Waypoint marked. Move. Stand by for coordinates. Bring it down an airstrike. Enemy hostile fire. Strike 3-1, good copy. Strike inbound. אחד אחרון בדלת פה. אנחנו איך נוחתים, נוחתים. אחד נחת על הגג לעבונה. גדול אתה. הוא נכנס פנימה. אנחנו איך, איך, איך. לא, אני בלי זה. שימו לי את ה...
נגמר לי הכדורים ב-PK מהר, אני לא יכול לשחק עם 30 כדורים, זה לא עובד ככה. מה לעשות אחי, אתה פותח רק עכשיו אחי. יש מלא סיישלים. אוקיי, נשק נחמד. אוקיי, נתקדם לכיוון הבית של רגעים. מרקינג בייפוינט. דקה. נהיה דקה. הוא תלם בסילם, יא אהבל. גאס איז קלוזינג אין, רילוקייטינג דה סייף זון. רגע, דקה, דקה, דקה. בן זונה צריך להציל אותו. סטנד ביי פור קורדינטס. יאללה, בוא נכנס את הדבר. או, בן ש... הוסטל, ספוטד. Oh no! Contact! Front! Why? Why? Only to the left! Receiving hostile fire! That's a kill! Nice! יש עוד או שזהו? זהו, לפי ארבע, כזה. טוב, תזוזו זרק. Recon overflight, inbound! UAV entering the AO. Prison ונובה. אחי, עומדים פה. Phantom armor. הוא בדאון? Friendly UAV overhead. שמתי עוד UAV ואני קורא את זה. Enemy UAV overhead. פול סטאר. Be advised, UAV is being overhead. Oh my fucking god, אחי, הוא בדאון. You've got airstrike target marked. Take it out. Strike 3-1, good shot. Strike it out. קרא לחברים המזדיינים שלו, אחי, שבאו לעבוד. We need to get to the safe zone. Neutralized. Allied cluster strike inbound. Okay, next I've got to save it. Baba. Hostile spotted. Oh shit. Steven, I'll start firing. Gas is moving in. New safe zone located. Look, we're on the north of here. We're on it. Shit, I'm in inside. Enemy dropping into the AO. פינסת אותה בחוץ שיקרו? שורתי לנוק? כן, כן, הוא מת, הוא נפל באוויר. שלוש פה? סבבה. איפה אתה? מה? איפה אתם? מה? אתם הולכים? תוספים אותם? need some mid caliber. בוא בוא, הם למטה. הדר הבנתי. טוב. יאללה. Stand by for coordinates. קופיץ, קופיץ. אתה יכול להגיע ממנו. מה זה, איפה הם? You've got gas moving in. אחי למטה? כן, כן, בוא נראה. איך אתה יודע שהם נכנסים? אני עובר, אני בא. איפה אתם? ארבע, אחי. ארבע, אחי, וואו. איזה שפל זה אחי, וואו. לא, אחד למעלה, אחי. סקראפ דה קונטרקט. קומה אחת למעלה? כן, קומה אחת למעלה, אחי, קומה אחת למעלה. זה, אחד במדרגות. זה אנחנו עליהם פשוט, לא? מדרגות למעלה, אחי, מדרגות למעלה. כן, פה, פה. לא, לא, לא. אמרתי לך, אני מזמין. איזה סנטרנטי. מה זה? יאללה ווין, ג'י ג'י חברי. זה רמה מעל אחי. זה רמה מעל.